היי חברים, מה שאמרתי לכם, אני אראה לכם שנייה שאמרתי לכם את זה. בסוף לב, כן או לא, אתם אמרתם ברור. אני אחזור ברור. אומייגאד, עד שמישהו כתב את זה לפני 31 דקות, אני אשים לו לייק וגם הוא עקב אחריי, אז גם אני עקבתי אחריו שאני. אוקיי, אז בואו נתחפש, נתחיל בלייב כמו כל יום, שאני אעשה אותם ברובלוקס וכל הדברים האלה. אוץ', רוי, משחק, וואו, זה החבר שלי. טוב אז חברים, אני אעדכן אתכם אם נגיע ל1000 סאבים. אם נגיע, אני מראה לכם את אותי במציאות. ביי!